נציב יום, לזכות קבוצת שערי תשובה, נציב 75. במלאת שנה להשתלת הכליה, הוכח הכרת הטוב לאדוני, ולתורם עידן בן עידית. השם ימלא את משאלות ליבו לטובה והצלחה מרובה בכל העניינים, ובריאות שלמה ואיתנה תמיד, אמן. אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום. חלק פייטט. בילקוט מעם לועז מובא מדרש מה החשיבות על תפילה על בנים. המדרש מספר על יוחאי, אבא של רבי שמעון, שלא נולדו לו ילדים, ושקל לגרש את אשתו כדי שיוכל לקיים מצוות פרו ורבו. באותה עת, כשהיו שוקלים את העניין על כל הצדדים, חלם חלום וראה אילנות רבים עמוסים פירות, וביניהם אילן אחד ללא פירות. פתאום הגיע המלאך והשקע את האילן מתוך צלוחית. בתוך רגע התמלא אילן פירות. בבוקר קם, סיפר את הדברים לרבי עקיבא גדול הדור. אמר לו רבי עקיבא, חלום אמת. שאל אותו, מדוע לא השקע מלאך את האילן מחבית אלא מצלוחית? אמר לו רבי עקיבא, האילן ההוא לא יכול להיות מושקע מחבית של מים רגילים, אלא רק מצלוחית הדמעות של אשתך, שהיא בכתה והתפללה כדי לזכות לבנים. רק מים מצלוחית כזאת יכולים להצמיח פירות באילן הזה. וכך נולד רבי שמעון. מהדמעות של אמא. אתם שומעים דבר כזה? כדי לזכות לתורה צריך לעמול ולהתייגע, שהרי התורה אינה נקנית בלא עמל. עם זאת, צריך גם להתפלל על כך. ותקנו בנוסח התפילה בקשות על אהבת התורה, על הבנה בתורה. וגם אדם צריך להגיד במילותיו שלו, ולבקש מה שהוא רוצה כדי שיזכו בניו לתורה. רבי אלימלך חשין, מחשובי המלמדים בתלמוד תורה עץ חיים בירושלים, באחת השנים למד בכיתתו ילד שובב במידה יוצאת דופן, לא עשה חיל בלימודיו, הפריע הרבה, התנהגותו חריגה, ולא על מה התנהגות מקובלת בחיידר החשוב. שקלו להודיע להורים שאין ברירה, ומן ההכרח להוציא אותו מהחיידר ולחפש לו מסגרת אחרת. אבל הדבר לא פשוט. אותו ילד היה בן למשפחה של בעלי תשובה, ובשעתו ההורים התקשו להכניס אותו לתלמוד תורה הזה. אילו היו מודיעים להורים לאחר שהילד כבר היה תלמיד מן המניין שעומדים לסלק אותו מן התלמוד תורה, המשפחה הייתה נפגעת באופן קשה. אז ניסו המלמדים שוב ושוב ללמדו דעת ובינה, ולא הצליחו. ניסו עם פרסים, ניסו עם עונשים, אבל שום דבר לא עזר. לא רואים בו לא ברכה ולא הצלחה. ואז המלמד החליט להזמין את האבא לשיחה נוקבת ולתקס עמו עצה. קבעו זמן, הגיע, ידע כבר על הבעיות והקשיים שמחולל הבן יקיר שלו, אבל טען שאין לו שום שליטה על הילד. גם הוא לא רואה הצלחה בחינוכו, ולא יודע איך ניתן להזירו לדרך הישרה. אינני יכול לעשות ולא כלום. המלמד ניסה להציע להצמיד לו מורה פרטי שיעזור לו. הוא הסביר שחונך שמתחבר לילד באהבה בקירוב לב ונפש עשוי להועיל הרבה, שיצליח בלימודים. האב דחת ההצעה באופן נחרץ וטען שאין לו אפשרות לממן מורה פרטי או חונך.
בקושי אני מחזיק את המשפחה מעבודות מזדמנות, ולא אוכל לשאת בנטל של הוצאות נוספות. תעשו אתם בחיידר מה שאתם יכולים, כי אני לא יכול לעשות כלום. אמר לו המלמד, אתה יכול לעשות הרבה מאוד. אתה יכול להתפלל. הבן שלך מצוי במצוקה. הוא עכשיו בפרשת דרכים. זאת אומרת, אם אתה לא תעשה כל מה שצריך לעשות, התוצאות יהיו הרות גורל. אם הוא לא יתפוס את עצמו מהר עכשיו, יכול להיות שהוא יסטה מן הדרך. אז לכן אתה ואשתך תרבו בתפילות ותשפחו דמעות כמים. אבא שומע, מזדעזע, והלך והתפלל ואשתו תפילות רבות מעומק הלב, ולא הסתפק בזה, חיפש עצות נוספות להרבות בתפילות. המשפחה התגוררה באחת השכונות העתיקות, סמוך לשכונת שערי חסד, שם היו תלמידי חכמים חשובים. הוא פנה אליהם, סיפר על הצרה הגדולה, ביקש שיעשו עמו חסד, יקדישו כמה דקות להתפלל על הבן. אותם תלמידי חכמים שפנה אליהם הסכימו, התפללו על הילד והתפללו מעומק הלב. ולא רק זה, אלא לקחו את הילד ללמוד איתו בבית הכנסת ופיקחו על חינוכו, חזקו ועודדו אותו. המלמד רבי למלך שמע שהילד לומד עם תלמידי החכמים הללו, שמח שמחה גדולה, בא ושוחח עמם וכיוון אותם אל הצדדים הטעונים חיזוק אצל הילד, רוחנית ולימודית וגם רגשית. לא חלף זמן מאז שהחלו ההורים ותלמידי החכמים להתפלל, וכמו נס התרחש, לב הנער התהפך לטובה מקצה לקצה, הלך ועלה, והיום אחד מגדולי מרביצי התורה בארץ הקודש, הפך הילד הזה. לא יאמן, מה התפילה יכולה לעשות? אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אבל למדנו כבר מה כוחה של תפילה, וכמה ההורים כשמתפללים, ועוד עם זכויות של תלמידי חכמים, הקדוש ברוך הוא נותן בלב החכמים עצה, כיצד לעודד ולכוון את הילד. לא נכון לומר מה אנחנו יכולים לעשות, אין ברשותנו לעשות כלום. כל אבא ואמא יכולים להתפלל ולהתפלל ולהתפלל. באותו עניין סיפר המלמד רבי למלך על התפילות של אשתו הצדקנית, מרת גולדה חיישין, עליה שלום, שהקפידה מאוד בביתה על צניעות ועל חינוך טהור כדרך בני ירושלים של מעלה. לא זזה מקוצו של יוד ממנהגי אבות ואימהות קדושים. והייתה נוהגת לבקש מרבי למלך את שמות הילדים המתקשים בלימוד אצלו בכיתה, וגם את השמות של האימהות, והייתה מתפללת עבורם בכוונה גדולה מעומק הלב. לאחר כמה ימי תפילה, נו, מה המצב כעת עם ינקל בן האסתר? יש שיפור? הוא מספר לה, יש שיפור, אבל עדיין לא מספיק. אם כן, התפלל עוד יותר. ומה עם יעקב מוישה בן רבקה? ברוך השם, יש שיפור ניכר. אם כן, אמרה בשמחה גדולה, המשיך להתפלל שיעלה ויתעלה יותר. וכך עקבה והתפללה בלב חם על ילדי הטיפוחים של בעלה הגדול. ולא בכדי אמרו עליה הפיקחים שבירושלים שהיא הרבה של אנשי ירושלים. שאלו פעם את הרבנית קופשיץ עליה השלום, כיצד זכית לבנים גאונים וחשובים כאלו מן השורה הראשונה של רבני הדור? היא ענתה פשוטה, תשובה פשוטה, זכיתי בהם כי רציתי. שאלו את החברות, מי לא רוצה ילדים טובים? גם אנחנו רצינו ילדים טובים, תלמידי חכמים חשובים, אבל לא זכינו. אמרה להם בפיקחות, אתם רציתן גם ילדים טובים.
אבל גם עוד כמה דברים טובים בחיים רציתם, פרנוסה ודירה וכסף וכדומה, אבל אני רציתי כל ימי חיי רק דבר אחד בלבד, ילדים טובים וישרים, תלמידי חכמים ההולכים בדרכי השם. לזה התפללתי כל יום בדמעות שליש, על זה ורק על זה. אתם שומעים? זהו, כשאדם רוצה דבר, אין דבר כזה שהוא לא יקבל. ואתמול שלחתי בקבוצות שכל בן אדם צריך לקחת לעצמו יעד, נכון? ואם הוא לוקח את היעד, אז בעזרת השם יתברך הוא יגיע ליעד. אבל צריך להיות החלטה אמיצה. אם ההחלטה לא אמיצה וחזקה, אם יש לו איזה ספק, אולי אין לו עמוד בזה, אולי אין לו הצליח. מה יקרה אם אני לא הצליח? אין דבר כזה. אם בן אדם לוקח על עצמו, הוא חייב להצליח. תשמעו מה כתוב על לשון. אדם שיציב לעצמו יעד, הוא רוצה להשיגו, דרוש לזה דעה חזקה והחלטה בטוחה, שלא יזיז ממנו בשום אופן, ולא יפחיד אותו שום דבר, ולא יעכב אותו שום עניין עד שישיג את חפצו. ואם אינו בטוח בנפשו ויעלה בליבו ספקות, יחלש אומץ רוחו ואין לו עוד תקווה לגמור מלאכתו. כי כאשר יתגנב לליבו שום ספק, כבר התחילה נפילתו. כך מבואר בספר נר ישראל פרשת בו. אז כל מי שקיבל יעד בקמפיין צריך להיות עם הכרה חזקה ולא יירף ידו, ויהיה בטוח שהוא ישיג את יעדו וככה יעלה בידו. ואחרי כן מה הוא יעשה? עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה. בואו לפניו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. אני מודה לכם, תהיו בריאים. הרי עם חבר קיים מצוות חכמים, דאורייתא בשמחה, דאורייתא גומל נפשו איש חסד, דאורייתא כבד את אביך ואת אמך, דאורייתא גומל נפשו איש חסד, דאורייתא, ולעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ולעשות נחת רוח לתנא הקדוש יוסף תותם דאורייתא.